היי, שלום וברכה. יש לנו במשפחה ספר של הצאצאים של השפולה זיידה. השם של הספר כתוב איש הפלא. אבל מי באמת איש הפלא? הגמרא במסכת ברכות אומרת זה פנחס. הרואה פנחס, רואה פלא. אבל מהמשך של הגמרא יש פה דבר מעניין. הוא רואה פיל, הוא רואה פלא, הוא רואה פילים, פלאות. הגמרא גם מוסיפה שם כמה ניסים היו לפנחס. 6, דעה אומרת 10, דעה אחרת אומרת 12. מעניין. פילים, 2, 3, פנחס 1, נס 1. אלא צריך להסביר, זה לא פשוט. הפלא של פנחס זה לא עוד נס שהיה באופן מוזר, באופן שונה מהטבע. בואו נראה את המקור הזה. בדרך כלל, כשיש נס, מה זה נס? יש את הטבע, ונס זה שידוד מערכות הטבע, שינוי הטבע. באופן חד פעמי, הטבע משתנה. זה נקרא נס. וזה יכול לקרות פעם, פעמיים, כל פעם באופן עצמאי. כמו שסיפרתי לכם כמה פעמים על הילד שהאמא מגיעה לרבי לדולרים, היא אומרת לו, הרבי, בבקשה תתפלל עליו. הוא חי בנס, שהרבי ימשיך להתפלל עליו שיהיה לו נס. אז הרבי אומר לו, כבר לא צריך נס, הוא חי לפי הטבע. הכל בסדר. כאילו, נס אחד שיהיה בריא, וברוך השם, עכשיו הטבע לקח את הפיקוד. האמת, הנס של פנחס, כמו שהגמרא אומרת שמה, שכשהוא תקע את הכידון והרימו אותם החוצה, המלאך הגביע את המשקוף, החזיק את המקל, הרבה ניסים, שזה פשוט היה למעלה מהטבע. זה לא היה הרבה ניסים. פנחס היה כזה איש מיוחד שכל כולו היה עניין של פלא. זה איש של מסירות נפש, פלא, זה המהות שלו. אנחנו רואים את זה גם כן מהשכר שהוא מקבל, כהונת עולם, לו ולזרעו. ובזמן שקדוש ברוך הוא אמר שאהרון ובניו יהיו כהנים, הוא היה כבר גדול, אז למי שהיה אז באותו זמן הוא לא קיבל את הכהונה. אבל המעשה הזה של פנחס קיבל את הכהונה דווקא בשביל זה. ואיזה דבר? שזה לא לפי הטבע. הרי בדרך כלל כהונה אתה לא יכול לקנות, זה עובר מטבע בדיוק כמו שעכשיו אמרנו, מהילדים שיוולדו אחרי שאבא כהן. אבל הוא קיבל משהו חדש. למה? כי כל חייו זה היה מסירות נפש. אז כשאומרים על פנחס פלא, לא הכוונה פלא, היה לו פלא כזה, פלא כזה. כל חייו זה פלא, כל חייו זה מסירות נפש. לא שאחד, לדוגמה, אחד עובד את השם באופן חזק, באופן תמידי, לפי הטבע. ולפעמים יש מצב שאתה צריך לעשות מסירות נפש למעלה מהטבע שלך. פנחס לא היה כזה. לא משנה איזה נושא הוא נגע. לא משנה באיזה דבר מדובר, זה היה מסירות נפש. בדרך כלל אנחנו עכשיו יוצאים מיוד בית תמוז, האדמו"ר הריי"צ יצא בפרשת פנחס עכשיו. זה היה בדיוק מתלבש יופי על האדמו"ר הריי"צ, כל כולו זה היה מסירות נפש. הן ברוסיה, הן בזמן של פולין, הן בארצות הברית. כל כולו נס אחד גדול, פלא אחד גדול. זה לא שיש שידוד מערכות כל פעם מחדש, אלא כל ההנהגה שלו מלכתחילה זה היה פלא אחד גדול. כזה בנקודה אחת. נקודה שנייה, אנחנו יודעים שבנוגע לפנחס לא הורו הלכה. כן? זה לא לפי הלכה. התחלה שאל, משה לא ידע, נעלם ממנו ההלכה, אבל קנאים פוגעים בו, זה מה שפנחס עשה. בסוף הפרשה שלנו נראה על בנות צלופחד, שגם כן, ויקרב את משפטם לפני השם משה, גם משה לא ידע. מעניין. שתי המקרים האלה נתעלמה ההלכה. רש"י מסביר שתי הסברים על בנות צלופחד, מדוע התעלם. הפירוש הראשון מסביר בגלל שזה מידה כנגד מידה. כמו שמשה רבינו אמר את הדבר הקשה תקריבו הנה אליי, אז הוא שכח. הוא קיבל את ההלכה אבל הוא שכח. עונש. פירוש שני, כדי לזכות את בנות צלופחד בהלכה הזאת. לפי שתי הפירושים הרבי מכריח שמשה שמע כבר את ההלכה ורק נענש או חיכה לזכות של בנות צלופחד. הפירוש הראשון יותר לפי פשוטו, כי יכול להיות שחכו 40 שנה, הרי בנות צלופחד זה היה 40 שנה, אז מה, הקדוש ברוך הוא כדי להעניש ולתקן את העניין הזה של תקריבון יחכה 40 שנה? אז יש את הפירוש השני.
אבל לפי הפירוש הראשון שעושה לפי דרך הפשט, באמת משה נעלם ממנו ההלכה, מידה כנגד מידה. עכשיו, הרי כל דבר שקשור לנשיא ישראל, במיוחד משה רבינו, כל העניין של תורה שהוא מעביר לעם ישראל, איך יכול להיות ששתי הלכות כאלה לא נעבור ונקבל אותם דרך משה עצמו? אם חסר את ההלכה הזאת אצל משה, אז משהו לא בסדר אצלנו, אצל עם ישראל. כמו שתמיד אנחנו אומרים, משה זה ישראל, ישראל זה משה. אם יש חיסרון במשה, זה חיסרון בישראל, אותו דבר הפוך, כמו שכתוב, וחטא עמך, רד כי חטא עמך. כל המעלה של משה זה בשביל עם ישראל. אם חטא עמך, משה רבנו רד. מה קרה בשתי ההלכות האלה? של הסיפור של פנחס והסיפור של בנות צלופחד, שמשה לא ידע. אלא מסבירים פה ששתי ההלכות האלה בין כה לא יכלנו לשמוע את זה ממשה. למה? כי משה היה נוגע בדבר. אז בהשגחה פרטית ככה שקדוש ברוך הוא זימן שפנחס יעשה את זה, שבנות צלופחד יעשו את זה. מה הסיבה שזה משה רבנו היה נוגע בדבר שלא יכל להורות הלכה? בפנחס מסופר שזמרי לקח את הגויה ויראה לו, אומר, זאת מותרת לי, אומר, ולך, שלקחת את בת יתרו, אז הוא הכניס את משה לתוך ההלכה. לכן אי אפשר לשמוע הלכה בנוגע לזה ממשה רבינו. אותו דבר בנות צלופחד. מה אמרו לו? אבינו לא היה בעיצומה של קורח. קורח חלקו על משה. הם כבר נטרלו את הרעיון שנקבל את ההלכה ממשה. משה נוגע בדבר. אז בהשגחה פרטית הקדוש ברוך הוא סיבב שנקבל דווקא את שתי ההלכות האלה מפנחס, בלי שמשה יגיד, וגם בנוגע לבנות צלופחד. יום טוב.